נפשי וגופי, כוח אל מרחם, שלח לי מלאך גואל ומנחם. ענה לי אלוקים ברחמך רבים, ואספר גדולתך מכאן קדושים. נחמוני נחמוני תפילותיי ודמעותיי, כי סבלי הולך וגובר עליי, ושפתיי ברעדה יבקשו חיים. אתה מלך מלכי המלכים, רב יגוני וסבלי, כי חטאתי אלוקים, ובדרך פשעים שבעתי מאורים. ידעתי אלוקים, תורתך תורת חיים, ואת תשובתי ממרומים. נחמוני נחמוני תפילותיי ודמעותיי, כי סבלי הולך וגובר עליי, שפתיי ברעדה יבקשו חיים. אתה מלך מלכי המלכים, שאנשים לפני הזמן. תשע אומרים. שעה תשע. כן, בתשע. אומרים בדקה. בדק קודם מרחב, רק נדבר. כן, כן. שלום. שלום. רוק בהי. פרט בסדר. עוד ינמו בסבא. חזק ויומס. עוד עשרנו. שבעי ושמיני. השם יעזור לתת רוח ובריאות, ישתבח שמו, לא יפלא בשם כל דבר, רצון יראה ויעשה. תאבת לבוא נתת לו והרשת סימתך אתה מלך מלכי המלכים. Yosef Shalita a accepté avec beaucoup de joie et pour nous beaucoup d'honneur de le recevoir ici. Ce que je vous demande, vraiment si vous aimez le Rav, c'est d'être discipliné, sinon il ne peut pas rester. Il a compté rester ici le maximum de temps. Le maximum de temps, faire Minha Arvi, 1 heure de Shiur.
מורנו ועטרת ראשנו, הרב הגאון הגדול, רבה של יהודי ארץ ישראל ויהודי הגולה, מורנו רב עובדיה יוסף שליט"א, השם ישמרהו ויחייהו, וזכינו לאריכות ימים להנהיג את עם ישראל לפי דרך התורה, אמן. וגם אנחנו פה גאים ושמחים לכבד את מורנו ורבנו ועטרת ראשנו ראשון לציון הרב שלמה משה עמאר שליט"א, השם ישמרהו ויחייהו, amen. Et chers amis, quelle joie et honneur d'être ici. Moi personnellement je suis extrêmement ému de voir ici Marad Yatra, mon rave à moi, le rave de toute la Kihila, Moreno, Verapeno, et Boumit Sadon, Shalit, Hachem, Ishmero, Bechani, Amen. Nous sommes également très heureux de recevoir ici le fils de Moreno Arav, Moshe Yosef Shalit, Hachem, Ishmero, Bechani. Également, nous sommes très heureux, très honorés de recevoir ici, dans cette belle et magnifique synagogue, le ministre Eli Yishai, Hachem Yishmero V'Hayo, le million de Yishai Shalita. הרב הגדול, מאוד הקדוש, רבה של ישראל, ראשון לציון, הרב בישנבו, מן התורה. וזקנים ותמונן. ממשיכה התורה ואומרת לנו, גם בהקשר לזה. ובת איש כהן, כי תחל לזנות, כי תביאה היא מחדלת, והיא תשרף. צריך זה, והכהן גדול מאחד. והיא תשרף והכהן גדול. מה אם הכהן גדול והיא תשרף? יש פה רמז, למה שאמרו רבותינו. עשה סנהדרין, לא צדיק ד'. שם מסופר מעשה. בזמן חומה בתוואית ראשון, היא ערב קטנה, לא יודעת מה לעשות. אבל אני לא יודעת. יש לי אבא, מה שאומר לאבא שלי אני עושה. טוב, שלי לאבא שלה. ואתה תקבל תשובה, פה יש תחנת הדלק, מחר ב10, תבואי בתחנת הדלק כדי תשובה. טוב? היא הלכה, ספרה לאבא שלה. איך אפשר? כדי שמחור יסווה שיהודי ייקח גויה, זה לא יכול להיות. הוא מתחיל מושגים שלו אפילו, ידעתי, זה לא יכול להיות. מה עשה? שלח, קרא את חנניה, ישעיאל ועזריה, יודע שמופיד, שהיו כבשן האש ויצאו בחיים. קרא אותם. יכול להיות שהשם אמר דבר כזה, שהבת שלי התחתן על יהודי, בת שלי הוא גויה. לא יכול להיות. השם לא יאמר דבר כזה. אתם בטוחים? 100%. אחד, אמר לאשתו, לכי בתחנת הדלק, שעה 10, וגידי להם שיבואו אליי. שניהם לא אליי. אחרי שאמר, אבא שלי אמר שתבואו אליי. דברו אותו. טוב? בואו אליי. הייתי רשעים. עד דקה האחרון אנחנו זה בתשובה. באו, נתנו להם בחליסה. אומר להם, איך אתם אומרים שהשם אמר דבר כזה? אני שאלתי חנניה וישעיאל ועזריה, אמרו שזה לא יכול להיות. אתם סתם משקרים. אמרו לא, להם לא אמר. לנו אמר, מה יכול להיות? גברה קרבית? ככה, אני רוצה לעשות אתכם כמו שניסיתי לחנניה וישעיאל ועזריה. רק שדם בתוך האש ויצאו בחיים. אני אשים אתכם בתוך האש. יצאו בחיים ותן לכם את הבת שלי. ונפקדו גופה, יראו יסקו בתוך האש, מה יהיו להם? יהיו כחמים. מה יקחו לזה לחלק פה? כמו שאומרים הגויים, שם יתנו להם בגן עדן, בג'הנם, יתנו להם שם בנות. אסור לחיים שלהם.
אמרו, אדוני המלך, אנחנו שניים, אתה בחרת שלושה, חנניה, מישאל ועזריה, אלה שלושה צדיקים, כל אחד יגיד לחברו. חוץ המשולש, לא בא נתק. אנחנו רק שניים. אז תבחרו שלישי. מי אתם עושים? תבחרו אותי. תחפשו ביניהם, יוצאים יהושע בן צדק הכהן הגדול. בודקים אותו, יש לפי. אמרו לו, זה יהושע. טוב, קלשתי שוטרים שלו, תביאו את יהושע הכהן הגדול. אז בואו הביאו אותו. אז כאילו, מה יש לדבר המלך? לך איתם. הוא יודע איפה הולכים. הם צריכים לספום אותם. למה מה עשיתי? לאן שזה זה? זה לא לכם נצטר לשעה. לקחו, בואו שתשרים, תשרים, זה תקחו. זה מה פרץ. תפרט עבודה. תקחו, זה לא יחד עם שני הרשעים האלה, לקחו אותם ולקחו שנה איש. הם נספו מיד. הוא שעה חי. אבל הבניינים שלו נספו. נחכו. הזינו אותו למלך. לא, הנה הוא בפניך. הם נספו, חלק. לא מרו. שואל אותו, יהושע הכהן הגדול. תגידי ידידי, אני יודע שאתה צדיק. הם לא ייכנס לו כמוהם. אבל למה חנניה מישאל ועזריה, כשזרקתי אותם בתוך האש, יצאו בתוך האש, ובגדים שניהם היה הכל בסדר. ריח, נשרפה לא היה לנו. ואתה ככה נחפו את הבגדים שלך. לא יעמד. אדוני המלך, שלושה צדיקים, לא נותן הרשות האש לשלוט. אני נס עשה לי לשם שווים החיים, שני רשעים עמי. הם נספו. טוב שאני נשארתם החיים, תשאיר על הבגד שלי. טוב, זה שלו. אחר כך, שואלת הגמרא, מה באמת התשובה? זו תשובה בשביל לאוכל לעשות את זה טוב, אני מסכים. אבל מה התשובה באמת? באמת הגמרא התשובה ככה. הגיע לו עוד שני בנים. הם היו כהנים. הוא כהן גדול, אבל היה כהנים. חסרו נשים לא גישרות הכהונה. פסולות הכהונה. עשו עבירה. והיה צריך למחות הרבה בידה. הוא מחר, ודאי. יש אמרו לו. אבל הוא היה אשם שלא מחק כמו שצריך למחות. לכן נענש ומגלים שלא נחק. באים ששרף והכהן הגדול. כהן גדול. עשו לו פנים בשמיים. עשו לו כבוד. אבל לא לחמו עליו בשביל שיספרו לגליו. להראות שהוא היה אשם שלא חנך טוב את הילדים שלו. להסביר גדולים על הקטנים. לחנך את הבנים, לזכי התורה, לזכי המצווה, מסורת אבות, זה כך צריך להיות. יש פה ברוך השם נוער. נוער יקר. כולם אהובים, כולם גרורים, כולם גיבורים. וזה גיבור, הקרובים של ישראל. יש שני פסוקים. ולבטאים אותם את פניכם. יש פסוק, ומבטאים אותם ושולחים מעשותם. אדם שלא למד את אבא שלו, הוא חייב ללמד את עצמו. הוא אמר, לא למד את זה, לא, חייב הוא בעצמו ללמוד. נוער יקר, שתלמדו תורה, תעסקו בתורה, תראו אותי בתורה, ואז תהיו למעלה, לשמורתם לעשותם. ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות. אדם לעמל יולד, לעמל, ללמוד על מנת ללמד וישמור ויעשה. ואני מאחל לכולכם. ינסו שלכם חיים וחיים. אמן. כולה, לעסוק בתורה, במצוות, לעשות טובים, ויהיו עשירים. ויהיו עשירים. עשירים בדעת ועשירים בפלוס. אמן. גם שעשירים בדעת, נלמד להחליט תורה. וגם עשירים חסד. גם שיש פה. חסד, שלום. רואים? קודם להביא תורה והרבה חיים. אמן. להביא צדקה להביא שלום. אמן. גם נשים שתקניות.
השם בשבילי לחיים. כל אחד ואחד כאבא, אמא בנים שמחה. אני חותם בתורה, בנת שמיים, ושלחו נתן תורה לעמו ישראל, עמדנו משה רבנו. כל תורה בית יעקב, ותגד בני ישראל. בית יעקב לנשים, ואין בית, פעדו עד ביתו, תפלו אשתו. בית וג'יתולות, למה קורא לשעה בבית? ביתי, הגמרא אומרת בכתובות, סמך א', אין אישה אלא לבנים, אין אישה אלא ליופי, אין אישה אלא לתכשיטים, בית וחשובות, בנים, יופי תכשיטים, זה בית, כן? בית, אלה בית, כל זאת אומרת בית יעקב, כולים תגיד לנשים, ואחר כך תביא לגברים, אז זה גם מודרני, ולגד לנשים ואחר כך גברים, למה? ולגד לנשים נמצא לו בבית, עקר את הבית, היה בנים שמחה, אולי תחנך אותם, ולביא אותם להתלגד בחיים של התורה. אבא, אתה זה פרשה שלו, יצא אדם לפעולו, ולעמו לתורה לארץ. לכן צמיתה הצטרה קודם, ולמדתי. גם יש סגניות, זכותה לסויה וכולם מספיים. לכן, כולכם אני אומר, אנשים יחד, וגם נשים, כל אחד ביחד, מה שעליו לעשות, חינוך הבנים, חינוך הבנות. וכל מהם הכירו כי בזרם ברוך השם. כולם בסמיעות, בקדושה, בפערה, לכן תורה. ברשות מורי ורבותיי, ברשות מורנו ורבנו עטרת ראשנו, גאון עוזנו ותפארתנו, גדול דורנו מרן רבנו עובדיה יוסף שיחיה ויאריך ימים. אמן. כבוד מורנו הרב הגאון הישיר שבבורית סעדון השם יתפאר ורפואה שלמה, אורך ימים ושעות חיים ושלום יוסיפו להם. אמן. כבוד כל הרבנים והגבאים, כבוד הרב שתרגם כל כך יפה את כל דברי מרן. אני לא אאריך כי הזמן מאוחר, אני רוצה להפריח, אבל אני לא יודע איזה זכות עמדה לנו היום ליהדות פריז ויהדות צרפת בכלל. זה נראה, אני עדיין רבותיי, אני באתי עם הרב ואני עדיין מרגיש היינו כחולמים. אני עוד לא מאמין שאני נמצא עם הרב בפריז, שמרן טרח ויצא מירושלים ובא עד לכאן כדי להביא לכם את דבר השם. זה מראה את האהבה היוקדת בקרבו לכל יהודי בכל מקום שהוא נמצא. אשריכם שזכיתם ואשרינו שזכינו יחד איתכם לראות את פני השכינה במקומות ישראל. ועל כן אף אחד לא יצא מכאן היום כמו שנכנס. כל מי שזכה למעמד הזה, זה מעמד אצילה רבותיי, זה מעמד מיוחד. אף אחד לא יבזבז ולא יפסיד את ההזדמנות המיוחדת של המעמד המרומם הזה שמרן נמצא בתוכנו. מרן ציווה לנו על החינוך, מרן דיבר איתנו על התורה, כי זה כל האדם. יש כאן תליטות קטנות חדשות, כל בחור צעיר שרוצה לקבל עליו לחזור בתשובה עכשיו יודיע לנו וידע שליט לפני מרן ויקבל את פרחתו של מרן. זה זכות מיוחדת, זה הזמן רבותיי. אתם יודעים מה שאמר הנביא, בשביל להקטיר רעב בארץ ורעב ללחם ולא צבא למים. איזה רעב הוא שולח? לא רעב של לחם ומים, ברוך השם בשפע בעולם, רעב וצמאון לדבר השם, עד שכל העולם יתמלא דעת השם. מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. אבל מה זה כמים לים מכסים? דברים זה קורא לא מובנים. כמים לים מכסים, הלשון לא מובן. הפירוש הוא ומלאה הארץ דעה, כולם יקראו את השם. מלמעלה נראים כולם שווים. כשאדם עומד באיזה מקום גבוה
ורואה את הים לפניו, הוא רואה הכל ישר, אין עמקים ואין גבעים. היה יעבור למישור, הכל מיושר, אבל זה רק מעל פני המים. אבל כשייכנס לפנים, יש הבדלים עצומים. בתחילה בשפת הים יש כמה סנטימטרים, ייכנס יש קילומטרים של העומק. תאומות נמצאו שם. ככה ידיעת השם תהיה שווה, אבל בעומק של הידיעה, בעומק של ההשגה, כל אחד לפי ההכנה שהכין את עצמו. ועל כן לא נחכה עד שנשמע קול שופרו של משיח. מעכשיו נתחיל להכין את עצמנו לאהבה את השם, ללכת בדרכיו, לשמור שבתות ומועדים, לבוא לתפילות, ובעיקר, והיותר גדול מכולם, להשתתף בשיעורי תורה. צעירים וגדולים, שיעורי תורה זה לא רק לרבנים, לימוד תורה זה לא רק לבחורי ישיבות. תורה ציווה לנו משה לכולנו. הנה שמעתם מה שאמרנו, באוזניכם ועיניכם הרואות, שהתורה שייכת לכולנו, ואסור לנו לוותר עליה. אני מבקש כל בחור שרוצה היום את הברכה, להתחיל לשים לו טלית, יגיד לנו היום ויקח את הטלית, ויקבל את הברכות הנפלאות האלה וינצל את ההזדמנות הזאת. ואנחנו מבקשים מכל ההורים, מכל אב ומכל אם, מכל אחד, שהשנה הזאת חייב לדאוג להכניס לפחות ילד או שניים לחינוך תורני. ולא יעבור, אף אחד לא יצא מפה בלי ההחלטה הזאת. ואני בטוח שכל מי שיעשה את זה יצא בברכה גדולה ועטרת זהב גדולה, שזה יותר מהזהב, יותר מהפס. זה ברכה של מרן שתלווה אותו ליד חן וחסד לכל ימיו. יזכה לשמחות, יזכה לבריאות, יזכה לבנים, כל מה שהוא צריך, אין ספק בדבר הזה. על כן רבותיי, בבקשה מכם, תתחזקו לחלש שאומר גיבור אני. זו הזדמנות מיוחדת, והקדוש ברוך הוא יברך אתכם, שיתקיימו בכם כל הברכות שאמר לכם מרן. ותברכם אחריכם, לסוף השמחות לפניכם, וחיים עד העולם, אמן ואמן. קיבל עליו לבוא לשם לדבר. היי, אופו, עלי. שמואל. שימו חדו. רבי שמואל. שים חדו. רבי שמואל. יוסף רבי. הנה חורי. שימו באורי. C'est pas quand même. J'ai parlé, on est déjà là. Non, mais c'est pas quand même. S'il vous plaît.